לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום זה סרטון שונה מבדרך כלל. היום זה מתכון עם זיכרון. הסרטון הזה מוקדש כולו לזכרה של קים יחזקאל לבנגרונד. קים נרצחה בפיגוע במקום עבודתה, במפעל אלון שבאזור התעשייה ברקן. היא הותירה אחרי ההורים, אחות, את בעלה גיא ואת קאי הקטן שהיה רק בן שנה ושלושה חודשים כשהיא נרצחה. אני הולכת להכין ולהראות לכם איך מכינים את עוגת הגזר שקים הכי אהבה. אני לא הולכת לשנות שום מרכיב בעוגה. אני רוצה לטעום את הטעם של הבית של קים. בקערה נגרד שלושה גזרים בינוניים ולאחר מכן נסחט אותם טוב טוב. בקערה נפרדת נשים את החומרים היבשים, כוס וחצי קמח לבן, כוס וחצי קמח חיטה מלאה, כף של קינמון טחון וכף וחצי של אבקת אפייה. נערבב היטב ונניח בצד. בקערה נשים את החומרים הרטובים, כוס מים, 3 כפות שמן, חצי כוס סילן, כפית תמצית וניל וכוס סוכר. נערבב היטב עד לאיחוד, נוסיף את הגזר אחרי שסחטנו אותו ואת החומרים היבשים ונערבב טוב טוב לקבלת תערובת אחידה. נעביר את התערובת לשני תבניות English cake או לתבנית עגולה בקוטר 20. נכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות ל-40 דקות. לאחר שהעוגה מתקררת נשים מעל אבקת סוכר. וקבלו את העוגה המדהימה הזאת, אני חייבת להודות שהיא יצאה כל כך כל כך רכה וטעימה. ממש ממש התרגשתי לאפות ולטעום את הטעם שקים כל כך אהבה. חברים, תודה רבה שצפיתם בסרטון. אני משאירה לכם לינק בתיבת המידע לאתר מתכון עם זיכרון. תיכנסו לאתר, תקראו על החללים, תכינו מתכונים שלהם, תעלו לאינסטגרם ותתייגו את מתכון עם זיכרון. המשפחות רואות את זה וסופר סופר סופר מתרגשות.